עברה פעם אישה ליד הרבי מלובביץ' בעת שחילק דולרים לקהל. ייתכן וסיפרתי את זה בעבר, אבל המחזה הזה עדיין עומד מולי עם מסר חזק ומרגש. האישה שאלה את הרבי, אם הרבי מדבר כל כך הרבה על הצורך החיוני בביאת המשיח שיגאל את עם ישראל, למה הרבי לא פועל בשמיים שהמשיח כבר יבוא? ענה לה הרבי, משיח יגיע כשאת והוא והיא והוא, וכך הצביע על כל מיני אנשים שעמדו מסביב, יעשו את כל מה שביכולתכם לקרב את ביאתו. בפרשת ויחי יעקב אבינו אוסף את בניו ואומר להם דברי פרידה וברכות לפני הסתלקותו. מכל מה שאומר להם, אחד הדברים הבולטים והמשמעותיים הוא, האספו ואגידה לכם מה שיקרה לכם באחרית הימים. השאלה המתבקשת היא, שאם יעקב ידע מתי יבוא המשיח, וזה יהיה הרבה מאוד שנים אחרי התקופה בו דיבר על בניו, כפי שאנחנו רואים היום, כמה אלפי שנים מאוחר יותר שעדיין לא הגיע, איזה תועלת יש לו במה שמגלה להם את הקץ? אפילו נאמר שמרוב צדקותם, הבנים עדיין יעבדו את השם, גם אם ידעו שהקץ רחוק. אם השמועה הזאת אבל תעבור לדורות הבאים, מה זה יעשה להם, לבנים ולצאצאים? הם עלולים להתייאש, במיוחד בשעבוד הקשה תחת מצרים, שלא לדבר על מה שבני ישראל עברו מאוחר יותר. אז אחת התשובות שונים על כך היא שיש שני דרכים להגיע לקץ הגלות. הדרך האחת נקראת בעיתה ובזמנה, כלומר בזמן שנקבע מראש לסוף אלפי שנים, אבל יש גם קיצור דרך שנקרא אחישנה, ואת זה יעקב ניסה לפעול אצל בניו. הוא רצה להעניק להם את הכוח הרוחני הדרוש על מנת שיוכלו להחיש את הקץ, אם יתאמצו ויחזרו בתשובה שלמה, שאז ייתכן משיח יגיע עוד קודם לזמנו. אבל השם לא נתן לו לגלות את הקץ, מסיבות שידועות רק לקדוש ברוך הוא. ומה זה נוגע לנו? המאורעות בעולם כיום לא מוכיחים שנגאלנו, ואפילו לא התחלנו להיגאל. אלא מה אומר לנו נושא הגאולה? מלבד מה שאנחנו אומרים בתפילה כל יום, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, מה בדיוק הרבי דרש מכל אחד, וביחד עם זאת ציפה מכל אחד? הוא ציפה שכל אחד ואחת יתרום ותתרום את חלקו וחלקה לקידום הייעוד הנשגב הזה. יבוא מישהו וישאל בצדק גמור. בדורות הקודמים של גדולי ישראל, האריז"ל, הרמב"ם, רש"י, גדולי החסידות וגדולי תורה אחרים, שאנחנו פחות מגמדים לעומתם, המשיח לא הגיע. איך יגיע בימינו? ואיך אנחנו יכולים לקיים אפילו את הדבר הפשוט שחז"ל אמרו לנו, אחכה לו בכל יום שיבוא? איך יבוא? איזה דור אנחנו? בצדק נתגמד בעינינו, וכל אחד יאמר בליבו, במה אני יכול לתרום לזירוז הגאולה של עם ישראל? התשובה היא שכל פעולה קטנה קובעת. לפי החסידות מסבירים שיש ניצוץ של משיח, שהיא הנקודה הרוחנית שבכל אחד ואחת מאיתנו, בכל התגברות על דבר שלילי או הוספה של פעולה חיובית, מסוגלת לקרב אותו. ממשילים את זה לאדם שנכנס לחנות של גרעינים, וביקש לקנות קילו גרעינים. המוכר הדייקן הוציא כף גדולה שאיתו הכניס ערימות גדולות בזו אחר זו של גרעינים, אבל אחר כך, לקראת הסוף, הוא הוציא כמה גרעינים בודדים והוסיף אותם לשקית. שאל אותו הקונה, מה אתה עושה? הרי הוצאת עם כף ענק את הגרעינים, מה אתה מוסיף ביד עוד כמה בודדים? ענה המוכר, שמע, אני אדם ישר, אתה ביקשת קילו, אם מוסיף עוד כף גדולה, הרבה ישפכו לצדדים. אני צריך להוסיף רק עוד כמה בודדים כדי שתקבל בדיוק קילו. באותה דרך אנחנו, הבודדים, הקטנים, יכולים להוסיף למה שכבר עשו וביצעו קודמנו, גדולי התורה והחסידות, מנהיגי הדורות וכל הדורות שהעלו את קרנה של ישראל בדרך זו או אחרת, ובפרט אלו שמסרו את נפשם על קידוש השם. מאיתנו לא מצפים הרבה. אבל בואו ננסה לפרט את הדברים באופן מעשי. אתן דוגמה לאחת שהזכירה את סבתה מהשואה שהייתה מתפעלת ממנה. למה? כי על כל הכעס שלה כלפי מעלה כביכול, על כל הזוועות שראתה בשואה, היא בכל זאת קיימה קשר הדוק עם הקדוש ברוך הוא ושמרה באדיקות את מצוות התורה.
למה? כי עד כמה שהיה לה קשה, היא ידעה שאין סיכוי להבין את דרכי השם, ולכן אין לנו זכות לשפוט את מה שהוא עושה, עד כמה שזה נראה לא הוגן ואכזרי בעינינו. אז רגל אירועי 7 באוקטובר אותה אחת הרהרה. יש לי זכות להודות להשם על דברים קטנים, על כך שיש לי חניה לרכב, על כך שילדים מתנהגים בצורה טובה ושהם בריאים, על כך שהולך לנו ברוך השם בפרנסה, אבל מה עם שאר שברי המשפחות שנותרו אומללים אחרי ששחטו בהם ב7 לאוקטובר? איך אני יכולה לדבר עם השם בחופשיות ולהיות קשורה אליו על אף כל הזוועה הזאת? ואז נזכרה בסבתה ונרגעה. ההתחזקות בעשיית הטוב מבלי להעביר ביקורת על אלוקים ועל אנשים היא כנראה אחד המכשולים הקשים שעלינו להתגבר עליו על מנת להביא לעצמנו ולסביבתנו גאולה פרטית. אתן לכם דוגמה נוספת. הגיעה פעם בחורה לארץ, בחורה חוזרת בתשובה שרצתה להתחזק בארץ הקודש. ולא פעם קורה שדווקא כשאנשים מתחזקים קוראים להם דברים שמאתגרים אותם בדרכם החדשה ובתפנית שהם עושים בחיים שלהם. היא הגיעה עם מזוודות לשדה התעופה ולא היו לה קרובי משפחה שבאו לקבל את פניה. לצערה, גם איבדה מזוודה ולא הצליחה למצוא אותה. במזוודה זו היו כל החפצים האישיים החשובים שלה, כולל בגדים שהייתה צריכה ליום יום, וגם מה שהכינה ללבוש בעת שתנחת. בתור מי שבאה מבית תמיד, היו לה שמלות יקרות אבל לא ממש צנועות, ולמרות שהכירה את נושא הצניעות, חשבה שתאמץ אותו לאט לאט בחיי היום יום. מתוך חוסר אונים, ניגשה לדלפק של הדיילות, וסיפרה להם על הבעיה שלה ושאין לה ממש מה ללבוש, כי כל הבגדים שלה נעלמו עם המזוודה. לאחר שהדיילות צחחו ביניהם, הגיעו לפתרון זמני. היות ואין לה מי שתביא לבגדים, הם מצאו תיק נסיעות ישן שבחורה אחרת השאירה בשדה התעופה, והוציאו לה משם חצאית ארוכה וחוצה עם שרוול ארוך, והביאו לה. בתחילה היא לא רוצה לקבל את הבגדים שהיו רחוקים מהסטייל שלה הרגיל, וחשבה לעצמה, אילו זה היה קורה למישהי אחרת זה היה מבדר. אבל אחר כך עשתה סוויץ' בחשיבה שלה. בעצם אני מגיעה פה להתחזק, להיות יותר יהודיה ויותר צנועה. אולי האלוקים הכין לי את המצב הזה כדי שאוכל על ההתחלה להסתגל אפילו מבחינה חיצונית להראות כמו בת ישראל כשרה. וזאת דוגמה לגאולה פרטית, או לפחות התחלה של גאולה פרטית, שחוותה בחורה אחת. ואם כבר הזכרתי עניין של לבוש בהקשר של עלייה לארץ ישראל, אני זוכרת כשהתגוררנו בחו"ל, בעת שההיפיס שמרדו בדור הקודם החלו להסתובב ברחובות, בבגדים קרועים למחצה, כדי להראות משהו יותר חובעים, למרות שהגיעו מבתים עשירים, כי הייתה להם מרידה תרבותית שהופנתה לנורמות של הדור הקודם, הדור שהיה מצוחצח ומכופתר, והם התנגדו לכל המראה החיצוני הזה וחיפשו יותר תוכן. מעניין שחלק גדול מהיהודים שבהם שבו למקורות כשחשו ריקנות בחיים שלהם. באותה עת הגיע אלינו משום מה אורח יהודי מסקוטלנד, שהיה לבוש במדים הסקוטים הידועים, עם חצאית שנקראת קילט, היו בה כפלים, חולצה עם וסט, גרבי ברך, ולראשו כובע הסקוטי המסורתי, וכמו שבגדיו היו משונים, כך התנהגותו הייתה משונה ומוזרה. למזלו קבעו לו רעיון עם הרבי מלובביץ', וכשהגיע אליו סיפר לו שהוא מתכונן לעלות לארץ. אמר לו הרבי, תתנהג בארץ ישראל כפי שראוי להתנהג בארץ הקודש. הדברים האלו השפיעו עליו עד כדי כך שעם כל העליצות והשטחיות שבאישיותו הלא יציבה, ראו שהדברים ממש חדרו לתוכו, ומשום כך מצא לנכון לדווח לנו על מה שהרבי אמר לו. אז גאולה פרטית היא בכל הרבדים ושייכת לכל אדם. נעיין בעוד פרט שהרשים אותי במיוחד מהפרשה הקודמת והפרשה הזאת, פרשת ויחי. עוד בפרשת ויגש, אחי יוסף לא הותירו את יהודה לבדו במערכה מול יוסף שרצה לאסור את בנימין. וזאת למרות שיכולו לומר לעצמם, הוא יהודה לקח על עצמו את האחריות על בנימין, שישוב איתו למצרים לאחר שנמצא גביע אצלו ושינסה לפתור את הבעיה בכוחות עצמו. בכלל, האחים הרי סמכו על יהודה עוד קודם לכן, לפי פירושו של רש"י שסובר שהאחים אמרו ליהודה שהיה הדומיננטי שביניהם, שאילו היה אומר להם להשיב את יוסף לאביו היו נשמעים לו. והיות ויהודה לקח על עצמו את האחריות על בנימין,
שיטפל בעניין, והם יחזרו בינתיים עם המזון לבתיהם ולבני המשפחה שנותרו בארץ. אבל לא זה מה שקרה. ברגע שנשקפה צרה לבנימין, כל האחים עלו על חמוריהם וחזרו ביחד עם יהודה ובנימין למצרים. ושם פנה יהודה ליוסף ואמר שכולם מקבלים עליהם את הדין, שכולם יהיו לו לעבדים. האחדות הזאת, שקודם לכן בא לידי ביטוי במעשה לא חיובי, שהביא לידי מכירת יוסף, כעת התגלתה במלוא תפארתה כשחזרו בהם והיו מוכנים למסור את נפשם בעבור האח הקטן. וגם לרגל הענקת מתנות יתרות לבנימין, האחים היו שלמים עם זה ולא קינאו בו. כלומר, בשלב שחזרו בתשובה חזרו עד הסוף, ואחת ההוכחות לזה באה לידי ביטוי באחדות שהפגינו. ואם נתייחס על דברי הפרידה או והברכה של יעקב לבניו, שבהם חלקם ננזפו בכלל בשעה שאחרים הועלו על נס, לא ראינו שאלו שהופלו לכאורה לרעה תלוננו או קינאו באחרים. אם נשים לב בעניין זה לכמה דברים פיקנטיים בברכות ובדברי הפרידה של יעקב לבנים, נראה שבעוד הגדולים ננזפו עם הדגש על ראובן, שמעון ולוי, לא ראינו דברים שליליים במה שנאמר לצעירים יותר, החל מיששכר ולזבולון, וכולל את בני השפחות גד, אשר, דן ונפתלי, וכמובן יוסף. וזה נכון גם לגבי הברכות שמשה רבנו העניק לשבטים שמובאים בפרשת וזאת הברכה. אם נשים לב נראה ששמעון הוזכר רק לרעה. כאשר יעקב פנה אליו ולוי במילים שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, ואז בסודם אל תבוא נפשי, בכהלם אל תאחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם יקרו שור. אבל ללוי יש פיצוי לפחות בברכתו של משה בבזות הברכה. מה אומר שמה? תומך ואורך לאיש חסידך. כשמדובר על לוי, ואפילו ראובן שננזף אצל יעקב מקבל מילות חיזוק אצל משה, יחי ראובן ואל ימות והיא מיטב מספר. היחיד שנשאר ננזף אצל יעקב מבלי שום אזכור אצל משה רבנו הוא שמעון. אבל מבלי להיכנס לעומקם של דברים, אני חושבת על פיצוי של עם ישראל כולו לשמעון. אבל לשמעון אחר, שמעון שעולים על קברו בכל שנה ושנה רבבות אלפי ישראל, להתפלל אצל מי שאמר יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין, הרי הוא רבי שמעון בר יוחאי. בכל אופן, עניין האחדות של האחים הוא דבר שראוי לשבח, וזה ממשיך לדורות, ולמרות שהיו מריבות בין אחים, בין שבטים ואפילו מלחמות של ממש, ברוב הפעמים כשהיה מדובר בהגנה מפני אויב חיצוני, האחדות היא מה שגברה בישראל. האהבה והאכפתיות לאחר האירוע הקשה ב7 באוקטובר לדוגמה, באות לידי ביטוי בנתינה ללא סוף וללא גבול, כמו אותו בעל קיוסק שאמר לחיילים, קחו את כל החנות, כל מה שיש פה בחינם בשבילכם. ייתכן ויש לי תעוזה אם אומר, אולי יכולים להתווכח איתי, אבל ממה שידוע לנו בימינו, למרות שיהודים רבים הזיקו בדרך זו או אחרת ליהודים אחרים, איננו מוצאים ממש מלחמת אחים גלויה של יהודים נגד יהודים. למרות שיש כאלו שאולי יטענו של מלחמת הכתבות והכפשות בתקשורת היא במידה מסוימת יותר קשה ממלחמה ממשית, אבל אם הזכרנו את האמונה במשיח, שנהיה זכאים לקבל את פניו, אולי לפחות תעמוד לנו הזכות הזאת, הכוונה להימנעות ממלחמת אחים ממשית. במיוחד התפעלתי מהארגון אחיות שקמה מיד אחרי 7 לאוקטובר, עוד לפני שגורמים החלו להעמיק את הריב בין אלו שלא העריכו מספיק את ערך לימוד התורה וניסו לתקוע טריז עמוק יותר בין הדתיים לחילוניים, קמה אישה דתית וארגנה בסביבתה קבוצה של נשים חרדיות שהתנדבו לסייע למשפחות שבהן אבי המשפחה גויס לצבא. נשים אלו התנדבו להגיע מספר פעמים בשבוע, עם או בלי אוכל מבושל, לסייע עם הילדים ועם כל דבר אחר שצריך לבצע בביתם של אותם נשים שבעליהם גויסו לצבא. עד כמה שידוע לי, הארגון הזה עדיין קיים עד היום. ובין הסיפורים מחממי הלב שמארגנת סיפרה, הזכירה בחורה מבני ברק שמעולם לא יצאה מעירה, ובכל זאת הסכימה לסייע למשפחה מרוסיה במקור, שאבי המשפחה נקרא לשרת בצבא. הבחורה הגיעה בקביעות מספר ימים בשבוע, טיפלה בילדים, נקשרה אליהם, ועזרה למשפחה ככל יכולתה.
לאחר מלחמה כשאבא שב מהמילואים, בני המשפחה מהיישוב יצאו ברכב שלהם והגיעו לבני ברק לבית המשפחה של הבחורה, והתקבלו שמה בשמחה ובאדיבות. ואז הם הודו בפני הבחורה שמכל היישוב שלהם הם לא מצאו ממי לבקש לשמור על הילדים, בזמן שההורים יעדרו מהבית בקרוב למספר שבועות. והם חשו שהיא הכי מתאימה לעשות את הדבר הזה, ורק עליה יכולים לסמוך. הבחורה מיד הסכימה וקיבלה על עצמה את התפקיד. האחדות שבינינו היא זו שמצילה אותנו, כמו שהודו אפילו הנוח'בות בפני החטופים שהיו בידיהם. שאם עם ישראל מאוחד, הם לא יכולים עלינו. וזה בא לידי ביטוי גם בהתאספות של יהודים. אומרים שכש10 יהודים מתאספים, אפילו אם לא מתפללים או לומדים או עוסקים בדבר שבקדושה, עצם העובדה שיש בהם נשמות קדושות, הדבר הזה כל כך נעלה עד שמלאך לא מסוגל להתקיים בסביבתם מרוב הקדושה. במשפחה אחת מצאו אצל אחד הילדים סכרת נעורים, ועל כן ראו לנכון לבדוק את שאר ילדי המשפחה, ולצערם, הרופאים מצאו גם אצל בת נוספת לא רק את המחלה, אלא הייתה ממש במצב מסוכן. את זה לא ידעו מיד, אבל הילדה עברה סדרה של בדיקות ואושפזה. בערב שלפני האשפוז, האמא הייתה באירוע של נשים שם הדגישו את היתרון בהתקבצות של אנשים יחדיו, בבילוי ביחד, שבו מאחלים אחד לשני איחולים מכל הלב. ביקשה האישה מבעלה, לפני שנמשיך עם הטיפול והבדיקות, אני מבקשת ממך בכל לשון של בקשה, שתארגן פה אירוע, בו תזמין חברים ותשתו ותבלו, ושיאכלו לך החברים רפואה שלמה לילדה, כי ממה ששמעתי, זה ממש יכול לעזור. ואכן, האבא הזמין את החבר שלו, ועשו אצלהם חגיגה בבית, עד כמה שזה נשמע מוזר שכשהילדה מאושפזת חגגו באותו זמן בבית. מיד אחרי החגיגה שבה איחלו האורחים להורים מכל הלב רפואה שלמה לילדה, ההורים הלכו להיות עם הילדה במהלך הבדיקות והאשפוז. למחרת בבוקר ניגש אליהם פרופסור שאמור היה לומר להם את התוצאות של הבדיקות הרבות שעברה הילדה שלהם. הוא ניגש ואמר להם ככה, ותדעו לכם שאתמול הילדה שלכם הייתה בסכנת חיים. אינני יודע איך להסביר את זה, אבל היום בבוקר הבדיקות יצאו בסדר וקיבלתם ילדה במתנה. אינני מתיימרת להציג את העם שלנו ככאלו שמאוחדים ותמיד תמימי דעים, להפך ידעו שכשיש שני יהודים יש 3 דעות. אבל הייתי רוצה להדגיש את מה שאמר הרב הראשי של אנגליה לשעבר, הרב יונתן זקס זיכרונו לברכה, שאצלנו מתקיימים 2 סוגי אחדות. יש אחדות בלי אחידות, מה שנותן מקום לדעות שונות, וביחד עם זאת, אנחנו מסכימים בדרך כלל על דברים עקרוניים. והסוג השני של האחדות הוא, שגם אם אנחנו מחולקים במה שקשור לדת ואמונה, איננו מחולקים במה שקשור לגורלנו כאומה. ואסיים עם אמרת חז"ל, ויחי יעקב, יעקב אבינו לא מת, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. עם ישראל חי וקיים.